הסבר קצר, כיצד עובד פילטר פנימי בבנייה עצמית, את היעילות שלו ביצירת חמצן, שאיבת רפש ועזרה לניקיון הקברים. זה הפילטר, אנחנו רואים שהוא בנוי מצינור אסלה וראש כוח עליון. למטה יש סלסילה שאליה נשאבים כל הלכלוך הרפש. זה הצינור אסלה שמכיל בתוכו בסביבות 4 ליטר מדיה של צמר פרלון, וזה הראש כוח בספק של 2000 ליטר לשעה. שימו לב איך הוא מרעיד את פני המים ויוצר חמצן לדגים. שימו לב, הדגים שוחים, אין להם בעיה של חמצן במים, לא עולים למעלה, אין חוסר חמצן והכל בסדר. עכשיו, לצורך ההדגמה, אנחנו נאכיל את הדגים בכמות גדולה של אוכל ונראה כיצד הוא עושה סרקולציה מצד לצד ושואב את הרפש ואת האוכל שלא נאכל. ניגש להאכיל את הדגים בכמות די גדולה של אוכל. אנחנו נעקוב עכשיו אחרי זיהומת המים. אנחנו רואים אוכל מתפזר בתוך האקווריום. אנחנו רואים כיצד חלק מהאוכל הולך לצד השני של האקווריום, יורד כלפי מטה, ורואים על הקרקעית חלק מהאוכל הולך לצד השני של האקווריום. ננסה להתמקד במזון. תראו, תוך האוכל זורם בחזרה במהירות לצד השני של האקווריום, איפה שהפתח. שימו לב, עוד פעם, נעלה למעלה, זרימה מצד ימין לצד שמאל, חלק מהאוכל שלא נאכל שוקע למטה, ותראו את הקרקע כבר בצד שמאל של המכל, נקייה, אין כלום. נמשיך אל הקרקעית, אין, התנקה כמעט לגמרי. תראו איך האוכל זורם לכיוון הפתח של הפילטר. שוב, תראו את הצד השני של האקווריום, פשוט נקי. אין צורך בשאיבת רפש, אין צורך בשום דבר. אמנם זה לא אסתטי, אבל עושה את העבודה לדגים בצורה יעילה ביותר. אני כבר שנה לא עשיתי שאיבת רפש והכל בסדר. שוב, תראו איך הוא מרעיד את המים. חמצן מספיק לכל הדגים, ופעם היו לי פה 30 דגים. שוב אני חוזר, נקי, קרקעית פשוט נקייה, אפילו בסביבות הפילטר הכל נקי. יש עוד כמה צפים במים, אבל תוך 10 דקות רבע שעה הכל נשאב, גם בעזרת פתח היניקה פה של הפילטר אטמן 3400 הגדול. תראו את הזרימה, רואים את הצפים איך הם יורדים גם למטה ונסחפים בזרם. זהו, שיהיה לכם יום טוב והמשך יום מהנה. ביי.